של האוטו זה... אז האמת שפתחתי פורום ג'נרל, אז לא שם? פשוט לשאול שם, יש משהו יותר סטנדרטי שאתה כבר לעשות? אור. יש עוד מישהו? עוד מישהו רוצה להיכנס? רוצים להתחיל. אנחנו מתחילים. אחלה. טוב. אוקיי, כל מי שרוצה להתיישב. אז היום בשיעור אנחנו נדבר על שני דברים. אחד שהתחלנו להזכיר בשיעור, בסוף השיעור שעבר, זה מה קורה כאשר האובזרבביליות, הנצפות של של התהליך היא לא מלאה, אלא חלקית. והחלק השני של השיעור יהיה קצת יותר פילוסופי, נקרא לזה, יותר מבוא כזה של העקרונות של reinforcement learning. עכשיו שיש לנו את השפה קצת לדבר על הדברים האלה, אנחנו נדבר באופן יותר כללי על על עקרונות. אוקיי, אז התחלנו, הזכרנו HMM בסוף השיעור שעבר, הזכרנו את HMM. אוקיי, אז המודל של hidden Markov model HMM הוא כזה. יש לנו תהליך מרקובי של המצבים, והוא חבוי. ונשלט על ידי איזושהי התפלגות מעברים P. אתם נגיד שהיא לא תלויה בזמן. שורי טוש כחול. ירוק זה כחול החדש. מקובל לצייר את זה בכחול, אבל לא משנה. ואובזרבציות שאותן אנחנו כן רואים, שנשלטות על ידי התפלגות סיגמה, סיגמה של OT בהינתן ST. זה ההתפלגות, זה הסיכוי לראות את האובזרבציה OT כשאנחנו נמצאים במצב ST. עכשיו גם כאן יש לנו את התכונה המרקובית, שהמצב הוא לחלוטין מספיק בשביל לתאר, בשביל להפריד את העבר והעתיד של המערכת. זאת אומרת, בהינתן מצב, העתיד והעבר הם בלתי תלויים. וזה מתאים לנו לתאר כל מיני תהליכים שבהם אנחנו חושבים שיש איזשהו מצב פנימי, אמיתי של המערכת, שאנחנו פשוט לא יכולים אולי לראות אותו, אנחנו רואים רק חלק ממנו. למשל, דוגמה אחת לאפליקציה של HMM זה בזיהוי דיבור. אנחנו יכולים לחשוב שאולי יש איזה תהליך שאולי אפשר לתאר אותו על ידי תהליך מרקובי מאיזשהו סדר של מה הדובר מתכוון להגיד, המילה, ההעברה הבאה בהינתן ההעברה הקודמת, וזה התהליך הזה. אז S יהיה עברות נגיד, ומה שאנחנו רואים זה לא את ההעברה, אנחנו רואים איזשהו waveform של הלחץ אוויר או משהו כזה שממנו אנחנו יכולים להסיק את ההעברות. אבל אם אנחנו גם, יש לנו מודל של איך כל עברה
מתפלגת בהינתן הקודמת, איך התהליך הזה של, של בחירת הברה הבאה, מה ההתפלגות שלו, אז אנחנו אולי יכולים לשערך הרבה יותר טוב למה בעצם הדובר התכוון, אוקיי? מתוך מה שאנחנו שומעים בעצם. אז נגיד אפשר לתאר בפי וקטור, בואו נגיד עכשיו שהמצבים הם קבוצה סופית, אז אפשר לתאר בוקטור הסתברות פי 0 נגיד את ההתפלגות של S0, ואז במטריצה P, כמו שעשינו בעבר את מטריצת המעברים, אז מה יהיה מה יהיה ההתפלגות בזמן T? אם זה וקטור שורה, P0, P בחזקת T. נכון? ראינו דבר דומה. עכשיו אנחנו יכולים באמת לשאול איך אנחנו לומדים משהו על המצבים החבויים מתוך האובזרבציות. אז זאת ההתפלגות האפריורית אולי, בלי להסתכל על האובזרבציות. כן? אם יש לנו איזושהי התפלגות התחלתית, בלי להסתכל בכלל על האובזרבציות, אנחנו יכולים לחשב איזושהי התפלגות על ST שהיא מין פריור כזה, בלי אובזרבציות. אנחנו רוצים בהינתן האובזרבציות לשאול אולי אנחנו יכולים לדעת יותר על המצב החבוי. בהרבה אפליקציות, כמו מה שהזכרתי על ספיץ' למשל, אז יש לי batch של אובזרבציות שהקלטתי למשל, ואני רוצה לדעת את כל הסדרה של המצבים החבויים. לא עושה את זה אונליין, כן? אני יכול להסתכל על אובזרבציות, אם אני מעוניין ב-ST, אז אני יכול להסתכל על אובזרבציות שקרו לפני, ואובזרבציות גם שקרו אחרי, כי יש לי איזו הקלטה, נגיד. זה נקרא smoothing. כן, זה יותר נוח. לפעמים אנחנו מכפילים את המטריצה הזאת משמאל ולפעמים מימין, כשאנחנו רוצים ללכת קדימה, אנחנו מכפילים אותה מימין ואחורה אנחנו מכפילים אותה משמאל. נכון, כמו שעשינו כשהגדרנו את אופרטור ה-Backward שלנו, אז שם זה היה כפל משמאל. אז זה נוח כזה, הסדר הוא סדר הזמן. אוקיי? כן. כן, זה וקטור באורך מספר הסטייטים, ולכל אחד הוא אומר מה ההסתברות להיות פה. כן. למה קוראים לזה smoothing? smoothing זה למצוא את ההתפלגות על סדרת המצבים, בהינתן סדרת אובזרבציות. אוקיי? זה לכל סדרת המצבים, לא רק כאלה ש... לא רק המצב הנוכחי, נגיד, לא רק המצב האחרון. זה גם מצב באמצע, וזה בהינתן כל סדרת האובזרבציות. אז זה מין כזה החלקה של, של, של המצב החבוי. זה מין כזה למצוא בצורה רכה את המצב, את המצב החבוי בכל זמן. אוקיי? אולי זה מקור השם, אני לא בטוח. בכל אופן, כדי לבצע סמודינג, אנחנו צריכים לקחת בחשבון גם אובזרבציות בעבר, וגם אובזרבציות בעתיד, זאת אומרת, יחסית למצב שבו אנחנו מתעניינים. זה מין אלגוריתם כזה שהולך קדימה מהאובזרבציות בעבר, אחורה מהאובזרבציות בעתיד, forward, backward. אנחנו כרגע לא נתמקד בזה, אנחנו נתמקד דווקא בסוג אחר של הסקה, בכלל כל זה נקרא inference. הסקה. אז זה סוג אחד של inference, שבו אנחנו דווקא לא כל כך נתמקד כרגע. סוג השני נקרא filtering. שבו אנחנו מסתכלים רק על אובזרבציות מהעבר. זאת אומרת, O0, O1 עד OT. אנחנו מסתכלים רק על האובזרבציות מ-0 עד T בשביל לשערך את ST. אנחנו לא מסתכלים על אובזרבציות מהעתיד. וזה יותר אמיתי למה שאנחנו מנסים לעשות פה. אנחנו הרי בהמשך נרצה לבצע אקשן בזמן T. שגם משפיע על העתיד, משפיע על המצב העתידי. אנחנו לא נוכל לבצע את זה על סמך אובזרבציות שעוד לא ראינו. נוכל להסתמך רק על אובזרבציות שכבר ראינו, ולכן אנחנו רוצים לעשות הסקה שתלויה רק בהן. אוקיי? אז מה זה פילטרינג?
אנחנו יכולים להגדיר מה שאנחנו קוראים לו בליף. מה זה בליף? בליף זה באמת אותה התפלגות. ההתפלגות של המצב החבוי ST בהינתן האובזרבציות שהיו בעבר. O, 0 עד T. ככה אני מסמן את כל האובזרבציות מזמן 0 עד זמן T. ואנחנו, כמו שאנחנו לפעמים עושים, אנחנו נותנים להתפלגויות מיוחדות, אנחנו נותנים להם שם ואות, אנחנו נותנים ב-B. בזמן T. אוקיי? אז הבליף בזמן T הוא ההתפלגות הזאת שאפשר לחשב בעזרת נוסחת בייס. מישהו פה לא מכיר את נוסחת בייס? מצוין. אז בואו נחשב את זה. אז BT של ST בין O של 0 עד T שווה למה? שווה לאיזושהי התפלגות שולית על T, כמו שרשמנו שם, כפול ההתפלגות של האובזרבציות בהינתן המצב. זאת התפלגות קצת מוזרה, זו התפלגות של האובזרבציות בעבר בהינתן המצב הנוכחי. אוקיי, אין פה קוזליות בהתפלגות הזאת, אבל עדיין הם משתנים מקריים, יש להם התפלגות משותפת, ומנורמל מחולק בהתפלגות של האובזרבציות לא בהינתן למצב. כן. PR אני רושם בשביל probability. כן. כן, אבל אז פי קטן, באותיות ספציפיות אני אסמן התפלגויות עם משמעות מיוחדת. למשל פי קטן בהקשר הזה זה ההתפלגות השולית על מצבים, ובי זה ההתפלגות של הבליף, אוקיי? של מצב חבוי בהינתן. ובפי אר אני אסמן התפלגות שהיא אין לה פה שם מיוחד. בסדר? אז בואו נרשום מה זה הדבר הזה, לפי באמת המעבר שהוביל ל-ST. אז זה הסכום על ST מינוס 1, ההתפלגות על ST מינוס 1, ועכשיו התפלגות המעבר. סליחה? טוב יותר גדול? בסדר. זה סכום על ST מינוס 1 של המצב T מינוס 1, P בשביל המעבר למצב T, ועכשיו את הדבר הזה אני גם מחלק. שימו לב, טוב, אולי הייתי צריך לרשום פה ST מינוס 1. שימו לב שכאן אין שום תלות באובזרבציות. התלות היחידה של OT והאובזרבציות מ-0 עד T מינוס 1, התלות היחידה היא דרך המצב. נכון? זה התכונת מרקוב. אז בהינתן המצב, OT ושאר האובזרבציות הם בלתי תלויים. אז אני אנצל את זה עכשיו, אני אפצל אותם פה בהתפלגות. אני ארשום את ההתפלגות של O מ-0 עד T מינוס 1, בהינתן ST, ושל האובזרבציה האחרונה, זה סיגמה. אוקיי? וכל זה כמובן מחולק. אבל אני ארשום גם את זה בעזרת בייס, אני ארשום, לא בייס, בעזרת הגדרת ההתפלגות המותנית, אני ארשום את האובזרבציה מ-0 עד T מינוס 1,
ואת האובזרבציה האחרונה בהינתן הם. אוקיי? במכנה? לא, במכנה זה הגדרת התלות. זאת אומרת, כאן יש לי התפלגות על כל האובזרבציות, זה כמו התפלגות על רק עד T מינוס 1, ואחרונה בהינתן הם. זה פשוט הגדרת התלות, הגדרת מה זה התפלגות מותנית. אוקיי? ועכשיו, שימו לב שכמו המעבר הזה, יש לנו כאן, הייתי צריך להפוך, הדבר הזה, הדבר הזה הם בדיוק כמו שהיה לנו בצד ה-T, אז אני יכול לרשום סכום S-T-1 זה B-T-1 של S-T-1 בהינתן O מ-0 עד T-1, נכון? כפול שאר הדברים. P וזה. אוקיי? עכשיו, יכולנו לחשוב שאת הדבר הזה קשה לחשב. אנחנו רוצים לחשב עכשיו את הבליף הבא. מתוך הבליף הקודם, יכולנו לחשוב שקשה לחשב את זה בגלל שזה מוזר. זה נתון לנו כחלק מהמודל, זה נתון לנו כחלק מהמודל. אבל זה קצת אולי קשה לחשב, באמת אולי לא טריוויאלי לחשב אותו, אבל שימו לב שאנחנו לא צריכים ממש לחשב אותו, הוא רק גורם נרמול. כן, הדבר הזה מסתכם לאחד, זה פשוט התפלגות מלאה על כל המצבים. אנחנו פשוט צריכים לחשב את מה שרשום כאן, ולנרמל. אז אנחנו יכולים לרשום את זה כווקטורים, הבליף כווקטור הוא פרופורציונלי לבליף במצב הקודם, כווקטור כפול מטריצה, P, וכפול, פה סיגמה הוא לא מטריצה, הוא לא תלוי בשני S, אם הוא תלוי רק ב-S1, זה לא מטריצה, אבל אני רוצה להכפיל כל פעם רק ב-ST, כן, את השורה ה-ST רק ב-ST. אז אני צריך לרשום אותו על האלכסונים, על האלכסון של מטריצה ולהכפיל בה. אוקיי? ברור מה זה החלק הזה? זה פשוט... לרשום את זה על האלכסון ככה שהוא נכפל בכל שורה, הוא נכפל רק ב-ST. בסדר? אז פשוט לחשב את זה ולנרמל. זה נתון לנו במודל, זה נתון לנו במודל. אז ממש לקחת את הבליף הקודם, להכפיל במטריצה ולנרמל. אז זה החישוב של בליף. הוא מורכב משני חלקים בעצם, אם חושבים על זה. חלק אחד זה זה, ולזה אנחנו יכולים לקרוא, אולי נסמן אותו bt-1 tag, והוא התפלגות של מה? אם bt-1 הוא התפלגות של st-1, זאת אומרת של המצב בזמן t-1 בהינתן האובזרבציות עד אליו, החלק הזה הוא פונקציה של st. אבל רק בהינתן לאובזרבציות מ-0 עד t-1. זאת אומרת, זה מין פרדיקציה כזאת, זה שלב פרדיקציה. כן? זה לקחת את מה הבליף אמר לנו על המצב בזמן t-1, בהינתן לאובזרבציות עד אליו, ולנבא מזה את המצב הבא שעוד לא קרה. אוקיי? אז זה prediction step. אוקיי?
והחלק השני הוא לקחת את הפרדיקשן ולהכפיל אותו בסיגמה ולנרמל, וזה נקרא האפדייט. update step. כי בו אנחנו לוקחים אובזרבציה חדשה ועושים update לבליף שלנו על ST. קודם ידענו אותו רק בהינתן אובזרבציות עד אליו, עכשיו אנחנו יודעים אותו בהינתן עוד אובזרבציה אחת. וכל הדבר הזה הוא מקרה פרטי של משהו יותר כללי, שמי שעשה מודלים גרפיים מכיר היטב, נקרא belief propagation. ובמקרה הזה הוא יוצא מאוד פשוט, הוא יוצא מדויק, והוא בעצם יוצא forward אלגוריתם, אלגוריתם שהולך קדימה בזמן ומחשב באופן איטרטיבי מעדכן את הבליף. אוקיי? שאלות על זה? מצוין. זה מקרה מיוחד במודלים גרפיים בכלל. הדבר הזה הוא סוג של מודל גרפי. המיוחד הוא שאפשר לחשב את הבליף באופן מדויק על ידי אלגוריתם כזה. באופן יותר כללי במודלים גרפיים אפשר לעשות אלגוריתם שמכליל את זה, אבל הוא לא נותן את הבליף באופן מדויק. נראה שזה שזה עץ מספיק. סליחה? שאין מעגלים. זה שאין מעגלים זה מספיק. כן. אבל לנו יש מבנה מאוד מאוד מיוחד שהופך את כל העניין ל... לינארי ומאוד פשוט, כן. אז בעצם פרדיקציה לגבי איזה סטייט יש בכל אחד מהזמנים, והערך של כל אחד מהזמנים לא משתנה אחרי שהזמן הזה עבר, בגלל שאין לי תלות באובזרבציות של העתיד, בעצם? אתה רוצה להגיד לא הערך, ההתפלגות. ההתפלגות שאנחנו יודעים, צריך להבחין פה בין המצב האמיתי, הלא ידוע של הסטייט, לבין מה אנחנו יכולים להגיד עליו בהינתן האובזרבציות שראינו. אנחנו, הסוכן, מה יכולים להגיד בהינתן האובזרבציות שראינו, אוקיי? צריך להפריד ביניהם. אז ההסתברות לכל סטייט בזמן מסוים, מפסיקה להתעדכן ברגע שהגעתי לזמן הזה? אז הבליף הזה מחשב את ההתפלגות בהינתן האובזרבציות שהוא ראה עד אותו זמן, כולל אותו זמן. זה אומר שבלי של סיבים 3 כבר יהיה אותו הדבר, הוא לא יכול להשתנות. מה זה אותו הדבר? אם אני אחשב את, אני יכול לשאול מה ההסתברות ל-S T מינוס 3, מינוס 3, בהינתן האובזרבציות מ-0 עד T. אני יכול לשאול את זה. זה לא יהיה שווה לאותו דבר עם רק האובזרבציות עד T מינוס 3. אם אני ממשיך לקבל עוד אובזרבציות, הן נותנות לי אינפורמציה גם על מצבים בעבר. זה מה שקראתי smoothing. אבל אנחנו הולכים להשתמש בזה, אחר כך בבליף הזה, בשביל גם לבחור actions. יש לנו שם לופ שלם, אנחנו כרגע פתחנו אותו והסתכלנו רק על האובזרבציות, רק על הפרספשן, אבל אחר כך יהיה לנו גם אקשן. אז אנחנו לא נוכל לחכות שיהיו עוד אובזרבציות ולעדכן ולקבל עוד אינפורמציה על המצב שלנו, אנחנו צריכים לפעול. זה כל מה שעומד לרשותנו בזמן T בשביל לפעול לגביו. אז אנחנו הגדרנו את הוקטור B בצורה הזאת כדי שזה בדיוק. בדיוק, זה בדיוק כל מה שעומד לרשותנו בזמן T בשביל לפעול לגביו. אוקיי, מה שעוד לא ראינו, אנחנו לא יכולים לפעול עליו. אוקיי? כן. יעזור לך להתקן אחורה? זאת אומרת, לשפר את השערות שלך של המצבים בעבר בהינתן האובזרבציות החדשות, בשביל לעשות פרדיקציה יותר מדויקת בהרבה? אז לא, למה לא? בגלל שבדיוק בגלל תכונת המרקוביות. המצב הנוכחי זה כל מה שאני צריך לדעת, ראינו את זה גם כשדיברנו על MDP. גם שם, המצב הנוכחי היה כל מה שאני צריך לדעת בשביל לבחור את הפעולה. וכאן הוא כל... זה נכון, אבל כל מה שאני רוצה ללמוד, אני רוצה ללמוד עליו. אם אני אלמד משהו שהוא על העבר אבל לא על ההווה, זה לא יעזור לי בשביל לבחור פעולה. אוקיי? אם יש משהו שאני יכול ללמוד עוד על ההווה, זה יכול לעזור לי. אבל אם זה משהו שהיה בעבר וכבר לא רלוונטי, בואו ניקח דוגמה. נניח שאני זורק קובייה. ומסתכל בסוד על התוצאה ואז מכניס אותה לכיס. אוקיי? אתם הספקתם לראות שיש שם יותר משלוש נקודות על הקובייה, אבל לא ראיתם בדיוק. אוקיי? אז יש לכם אינפורמציה מסוימת על המצב. עכשיו אם אני אגלה לכם עוד אינפורמציה, זה יעזור לכם? הקובייה כבר בכיס שלי.
זה כבר לא משנה כלום לעתיד. נכון? דוגמה קצת עקומה, אני מודה. דוגמה קצת עקומה, אני מודה. בואו נגיד... נניח בדוגמה של הדיבור, יש לך אחרי כמה עברות, אתה מצליח להבין שזאת מילה, ואז אתה יכול לשפר את השיעור שלך של העברות הקודמות, ולכן גם של העברה הבאה. יפה. אז אם זה עוזר לנו לשערך את המצב הנוכחי, מצוין. ככל שזה לא עוזר לנו לשערך את המצב הנוכחי, זה כבר לא רלוונטי. זה הולך, זה לא יכול לשפר כלום, בגלל שזה האינפרנס המדויק שאנחנו יכולים לעשות על המצב בהינתן האובזרבציות שיש לנו. אוקיי? אין עוד משהו, אין אינפרנס יותר מדויק שאנחנו יכולים לעשות. בשפה יותר מדויקת סטטיסטית קוראים לזה סטטיסטי מספיק. הדבר הזה הוא סטטיסטי מספיק של האובזרבציות עבור המצב. אני לא רוצה להיכנס להגדרות, מי שמכיר מכיר. מי שמכיר אינפורמציה אפשר להגיד, הוא שומר על כל האינפורמציה שיש באובזרבציות על ST. אוקיי? הוקטור התפלגות הזה שומר על כל האינפורמציה שיש באובזרבציות עבור המצב הזה. ולכן מספיק לשמור אותו, הוא סטטיסטי מספיק. אוקיי? אז הדבר הזה נקרא sufficient inference. זו התשובה באמת מלאה לשאלה. יפה. אוקיי. אז עכשיו אנחנו באמת נסגור שוב את הלופ ונדבר על התהליך במלואו, אובזרבציות ופעולות. את הציור הזה ציירתי כבר שיעור שעבר. אז גם היו לי צבעים בשביל לעשות את האובזרבציה בכחול. אני רוצה לתת... יש כחול? סתם, זה לא כזה חשוב. אני רוצה לתת דוגמה, זה יותר חשוב. בואו ניתן דוגמה. אתם זוכרים שדיברנו על הרובוט במבוך? אז הנחנו שבאורך קסם הוא יודע להגיד את כל המצב של המבוך, את כל המצב של עצמו במבוך, אבל בואו נחשוב ריאלית שנייה, הוא לא באמת יודע. כל מה שהוא יכול לדעת זה שאולי יש לו סנסורים, הוא יכול לדעת מה המרחק עד הקיר נגיד בכל אחד מהכיוונים. ואולי זה לא מספיק, אולי יש שני אזורים של המבוך שנראים אותו דבר במובן הזה. כן, אז יש לו רק אובזרבציה חלקית של איפה הוא במבוך, ואולי יש עוד חלקים של המבוך, לא יודע, אולי דלת במבוך יכולה להיות פתוחה או סגורה, והוא לא יודע, עד שהוא לא יגיע לשם. אולי יש איזושהי גבינה באיזשהו מקום במבוך, והוא לא יודע כמה, והוא לא יודע האם יש או איפה בדיוק, והוא לא ידע עד שהוא לא יגיע לשם. וכשהוא יגיע לשם הוא יקבל אובזרבציה, ואז הוא יוכל לבחור פעולה שמסתמכת על זה. עד אז הוא צריך לבחור פעולה שלא מסתמכת על זה. אוקיי? הוא צריך איכשהו לעדכן את המצב הפנימי שלו מתוך האובזרבציות, ורק על זה הוא יכול לסמוך בפעולה, להסתמך בפעולה שהוא בוחר. אז המודל הזה נקרא PROMDP. Partially Observable Markov Decision Process. ובואו נגדיר את זה פורמלית, אז PROMDP זה טאפל כזה. אז יש לנו קבוצת מצבים W, שתכף אני אסביר למה אני משנה את השם של קבוצת המצבים, עד עכשיו קראנו ל-S, עכשיו נקרא ל-W. קבוצת אובזרבציות אפשריות O, פעולות אפשריות A, P כמו מקודם, סיגמה כמו ב-HMM ו-C כמו ב-MDP. אז W זה World States,
ושוב, באופן כללי זה לא חייב להיות קבוצה סופית, אבל אנחנו הרבה פעמים נניח את זה. O זה observations. אנחנו שוב נניח בהרבה אפליקציות שזה קבוצה סופית, אבל זה לא חייב להיות. כבר בשיעור הבא אנחנו נראה דוגמאות למרחבים רציפים. A זה actions, עכשיו P כמו שהגדרנו ב-MDP, לא כמו ב-HMM שם לא היה לנו actions, כמו ב-MDP, P של S tag בהינתן S ו-A זה ההתפלגות למצב הבא בהינתן המצב והפעולה. סיגמה כמו ב-HMM זה ההתפלגות של האובזרבציה בהינתן המצב. וקוסט, לפעמים מכניסים גם את האובזרבציה, שהוא תלוי גם באובזרבציה, אנחנו לא נעשה את זה, נשתמש כמו שהיה לנו ב-MDP, ב-S, A, S tag. וזה ממשי. שאלות? אוקיי. עכשיו שימו לב שכמו שהיה לנו ב-MDP ושאלו אותי גם, הדבר הזה רק מגדיר את המודל של העולם. הוא עדיין לא מגדיר איך האג'נט מתנהג. אוקיי? וכשאנחנו מדברים על איך האג'נט מתנהג, אנחנו צריכים לשים לב להבדל מאוד גדול בין MDP ל-POMDP. ב-MDP לא הייתה מחיצה, לא הייתה הפרדה בין המצב של העולם למה האג'נט יכול להיות תלוי בו. הוא יכול היה לחלוטין באופן חופשי לגשת למצב, לבדוק אותו ולהחליט על הפעולה בהינתן המצב. אז הוא לא היה צריך שום זיכרון. כן? מאחר שהמצב, בגלל המרקוביות, המצב זה הדבר היחיד שחשוב לבחירת הפעולה, אז הוא לא היה צריך זיכרון, הוא היה יכול פשוט בכל זמן לגשת למצב ולהיות תלוי בו. עכשיו זה כבר לא מה שקורה. עכשיו יש לו רק אובזרבציה שהוא יכול לראות כרגע. והאובזרבציה הזאת לא מספרת לו כל מה שאפשר לספר על המצב. יש עוד הרבה שונות למצב או התפלגות למצב גם בהינתן לאובזרבציה הנוכחית. וה-value יכול להיות תלוי בדברים האלה. האקשן הכי טוב לקחת, הפוליסי הכי טוב לקחת, יכול להיות תלוי בדברים שהוא לא רואה כרגע. אז הוא צריך את הדברים שהוא ראה בעבר, שיכולים לעזור לו עכשיו, הוא צריך איכשהו לזכור אותם. אז מה שזה עושה, זה יוצר הפרדה בין המצב החבוי של העולם, שנמצא כאן, מצב החבוי של העולם, ועכשיו אנחנו צריכים גם מצב פנימי של האג'נט, שמייצג את האובזרבציות שהוא קיבל בעבר, בשביל שהוא יוכל, מנגיש לו אותם להווה, שהוא יוכל להיות תלוי, הוא יוכל לבחור פעולות שתלויות בהן. אוקיי? אז הוא צריך איזשהו מצב זיכרון שמנגיש לו את האובזרבציות שהוא ראה גם עכשיו. אבל לא אמרנו את זה כאן במפורש. אנחנו עכשיו רוצים להגיד את זה ממש במפורש, ולפחות בגישה שלנו ל-reinforcement learning זה גם מאוד חשוב. אנחנו רוצים להסתכל במפורש על האג'נט. אם אנחנו אומרים neuroscience זה מאוד חשוב, כי האג'נט זה בדרך כלל מה שאנחנו רוצים לחקור. הרבה פעמים ב-reinforcement learning אתם תראו, אם תסתכלו על פרסומים, שהם מסתכלים רק על המודל של העולם, והם אומרים, אוקיי, איך אנחנו עכשיו מתמודדים עם המודל הזה? כן? אנחנו והאג'נט זה אותו דבר, ואנחנו רוצים להתמודד עם העולם. בשלות שלנו אנחנו נעשה את ההפרדה, ואנחנו נדבר על האג'נט מפורש, ולפעמים נסתכל עליו מבחוץ. וזה יהיה מאוד חשוב לכמה הגדרות שנעשה עוד מעט. אז בואו נצייר את המודל הזה. אז לכן קראתי בשם אחר למצב העולם, כן? כי מצב המערכת הוא עכשיו לא רק נמצא אצל העולם, אלא הוא מחולק לשני חלקים, יש את המצב של העולם ויש את המצב של אייג'נט, והם מתקשרים ביניהם דרך, יש מהם אינטראקציה, דרך אובזרבציות ודרך perception action cycle, אובזרבציות ו-actions. אז מצב העולם בזמן t-1, wt-1, הוא פולט איזושהי אובזרבציה כחולה, וזה שם את האג'נט באיזשהו מצב m-t-1,
M זה, זה בשביל machine, mind, memory, אולי monkey, לא יודע. עכשיו האג'נט יכול להשתמש במצב הפנימי שלו בשביל לבחור פעולה, והפעולה הזאת משפיעה על מצב העולם הבא. הפעולה האדומה בדרך כלל. כי הוא לא חלק מההגדרה של ה-POMDP. POMDP מגדיר רק את העולם, אוקיי? והרבה פעמים ב-Reinforcement Learning לא מדברים במפורש עליהם. אנחנו רוצים לדבר במפורש עליהם. וחוזר חלילה, נעשה עוד סיבוב אחד. אובזרבציה משפיע על מצב הזיכרון. הוא תלוי במצב הזיכרון הקודם. לא יכולתי לסמן את זה, אבל הוא תלוי במצב הזיכרון הקודם. בוחר פעולה, משפיע על העולם וכן הלאה וכן הלאה. שאלה. לא, אז בואו ניתן שמות שיחברו אותנו קצת למה שאמרנו קודם. אז איפה P? בין W, גם ל-W שהוביל אליו וגם ל-A שהוביל אליו. איפה סיגמה? מ-W ל-O. פאי זה מה שבוחר לנו את האקשנס. צריך לנו הפרדה בין שני דברים שהסוכן צריך לעשות. הוא צריך לבחור את האקשן, הוא צריך גם לבחור איך לעדכן את הזיכרון. אז הבחירה של האקשן אנחנו נקרא פאי. מקווה שזה יחזיק עוד קצת. קרה מזמן? מקווה שזה יחזיק עוד קצת. פאי זה ההתפלגות של הפעולה בהינתן הזיכרון הפעם. אין לנו את כל המצב של העולם, יש לנו רק את המצב הזיכרון הפנימי. ויש לנו עוד התפלגות אחת שצריך להגיד, זה ההתפלגות של מצב הזיכרון בהינתן מצב הזיכרון הקודם ו-O. אז עכשיו הפוליסי של האג'נט, הדבר שמגדיר מה האג'נט עושה, יש לו שני חלקים. Q, Q. יש לו שני חלקים. חלק אחד זה Q, וזה ההתפלגות של המצב זיכרון, המצב הפנימי הבא, בהינתן הקודם והאובזרבציה. לזה אנחנו נקרא inference policy. והחלק השני הוא מה שבוחר את האקשן. פאי של AT בהינתן NT, זה נקרא control policy. בואו נצא להשקה מוקדמת כדי שאני אוכל להחליף את הבטריה. רבע שעה. Thank you.
אשמח בכל נקודה פונקציה של זה מה שאתם יודעים זה מה שבמקום יש את הבית להציג אותו אבל בצורה דו-ממדית אז לא, אז שמים פה יש צבע שבעצם למשחר ואז לפעמים שמים פה בצד מקרא על אפס לאדום, אפס לכחול, 100 לאדום יש, אם אתם עושים, מה קוראים פייתון? פייתון, אז יש חבילה שמחרת מט בעיקרון היו צריכות להסתכל מאחד, כי זה סכום כל ההסתגויות, לאן אני אבוא מהם, לאן שהוא. אז אני מסתכל מאחד, זה לא מסתכל מאחד, אבל יש פה את השותף הסמוי הזה, שבונה לחלק מהאחד. המתמטיקה מתעלמת מהקיום שלו. בעצם אנחנו השתמשנו בו בהוכחות שלנו, באינטואיציות שלנו, אבל הוא לא הופיע בווקטור. וזה אומר שבהיפ-מאפ זה משתקף באפס? ב-SF? כן. זה הגדרנו אותו, את הוואליו שלו בתוך מידע. אין לדעת.
יש הרבה אינטואיציות שהופיעו שם, אבל הם בעצם לא אינטואיטיביים. הוא משתמש בהם בלי הוכחה, שם מוכיחים, מבינים לעומק, אבל הם רק לא אמרים אינטואיציה שם. אני חושב שזו אינטואיציה קיימת לכולם. אבל בכל זאת, הרבה דברים שאני לא דרשתי שאנשים ידעו, והם עובדים אם יודעים. לא משנה. אני חושב שאפשר לקבל את האינטואיציה גם בלי זה. כדאי לקחת את הפרס הזה על אותו. אני חושב באינטואיציה על הדברים האלה, ובכלל זה פשוט גם דברים הרבה דברים. שים לב שהדבר הזה הוא משתנה מקרי, האוטומטיקה משתנה מקרי, זה פונקציה של הערב, הוא משתנה מקרי. עדיין אפשר לשאול האם זה משתנה מקרי, הוא מחיר את כאן האוטומטיקה. לא, אבל אתה כאילו, לא עשית פשוט מעבר של קטן שווה או כל דבר שהוא לא שוויון, והתחלת מהתפלגות על המצב החדש ויותר כל אופציה.
אובייקטיבי, אבל יש פה משהו להוכיח. אוקיי, אז אנחנו רוצים להמשיך. גברות ואדונים, ההפסקה כבר תמה. עוד מישהו? רבע שעה עברה? שלום. אהלן? יפה. כן, טוב, אני מחכה. למי שצופה בהקלטה, סליחה שנגמרה הבטריה, אני חושב שלא אמרתי משהו שלא רשמתי, ואם כן אז זה נמצא בסיכומים. אוקיי, אז עכשיו בואו נדבר על אינפרנס ב-PomDP. אז באמת ההסתכלות הזאת מבחוץ על כל המערכת של הסביבה, ה-world וה-agent ביחד ובנפרד, מאפשרת לנו באמת לשאול שאלות מבחוץ על המערכת. אנחנו יכולים לשאול מה באמת ההתפלגות, הרי זה תהליך מקרי, כמו שהגדרנו קודם תהליך מקרי. יש כאן תהליך מקרי, ואנחנו יכולים לשאול מה באמת ההתפלגות, מסמן אותה, נקרא לה objective belief. ונסמן אותו ב-B tilde, זה לא בדיוק מה שקראנו B ב-HMM, אבל זה גם לא מאוד רחוק, בזמן T, של המצב של העולם בהינתן המצב של הסוכן. מצב של הסוכן זה מצב סובייקטיבי, כן? יחסי אליו, פנימי שלו. ועכשיו עם הדבר הזה אנחנו יכולים לעשות, כמו שעשינו קודם, prediction ו-update. אז ה-prediction, איך הוא ייראה? די פשוט, b-tilde tag בזמן t. זה ה-prediction של wt בהינתן המצב הקודם של האג'נט. די פשוט, כמו קודם בעצם. אנחנו צריכים לסכום על כל המצבים בזמן t-1, לקחת את הבליף האובייקטיבי t-1, של wt-1, בהינתן המצב הקודם של האג'נט, ולהכפיל בפונקציית מעברים. אבל עכשיו שימו לב שזה תלוי
גם בפעולה. זאת אומרת, בהינתן MT מינוס 1, אנחנו בוחרים עכשיו את AT מינוס 1. לפי מה? לפי פאי. והמעבר P תלוי גם במצב העולם הקודם וגם בפעולה. אוקיי? לזה, כמו ב-MDP, נקרא P-Pi. ואז יוצא ש-B טילדה, תג, בהינתן MT מינוס 1, הוא שווה ל-B טילדה כפול המטריצה פאי, פי פאי. כפל מטריצות. ועכשיו נעשה את האפדייט. אז האפדייט הוא אפילו עוד יותר דומה. נסמן את זה בינתיים ב טילדה כוכבית. הזמנתי. למה כוכבית? זה צעד לפי חוק בייס, זה צעד בייסיאני. אבל בעיקרון אנחנו לא חייבים להשתמש בהסקה בייסיאנית. אבל אופטימלית אנחנו משתמשים בהסקה בייסיאנית, זה ההסקה המספיקה, sufficient inference. אז הצעד הבייסיאני הוא נראה ככה. סליחה. עוד לא ביצענו אותו, אנחנו רק מדמיינים מה הוא יהיה. אנחנו לוקחים את מה שאמרנו קודם ואת האובזרבציה החדשה. לוקחים את המצב הזיכרון הקודם ואת האובזרבציה החדשה. אנחנו אומרים איך עכשיו נכניס לכאן את האובזרבציה החדשה בשביל לקבל שערוך יותר טוב של WT. וזה פרופורציונלי ל-B טילדה T מינוס 1. זה מה שקיבלנו בצד הפרדיקציה, כפול כמו קודם, האלכסון של האובזרבציה. לקחת בחשבון את האובזרבציה ולנרמל. לא, זה לא טאג, זה ביחד ביטי לטאג. אוקיי? כן. אתה יכול שנייה להסביר שוב מה המשמעות של B טילדה? זה הסתברות שמה בעצם? B טילדה הוא ההסתברות שצופה על המערכת של הסביבה והסוכן. יגיד, אם הוא עכשיו רואה, הוא לא רואה את המצב של העולם, הוא רואה רק את המצב של הסוכן, ומזה הוא צריך להסיק את המצב של העולם. זאת אומרת, זה ההסקה האמיתית שאפשר לעשות, לא הסוכן יכול לעשות, הסוכן הוא בתוך המערכת. מישהו מחוץ למערכת, מסתכל על המצב של הסוכן, זה מה שהוא יכול ללמוד על המצב של המערכת. זאת אומרת, הסוכן מחזיק חלק מהאינפורמציה על המצב של העולם. למה? כי הוא עשה אינפרנס. אז האנלוגיה פה זה לא בעצם רובוט שמתקדם במבוק, זה עולם שמשתנה וצופה שמנסה לעשות פרדיקציות לגבי המצב הבא של העולם בעצם? אז אנחנו מדברים על רובוט שיש לו מצב פנימי, שהוא קיבל כתוצאה מאובזרבציות שהוא עשה בעולם. עכשיו אנחנו מסתכלים על המצב הפנימי שלו ואנחנו שואלים מה זה מספר לנו על העולם? מה המצב הפנימי של הרובוט מייצג לנו על העולם? זאת השאלה שאנחנו שואלים פה, אוקיי? מה המצב הפנימי שהרובוט הצליח להגיע אליו בעקבות אובזרבציות שהוא עשה? מה זה מספר לנו על המצב הנוכחי של העולם? בסדר? אני לא אמרתי את זה. אנחנו רק עוד לא דיברנו מתוך הסוכן, ואנחנו מיד נעשה את זה. אנחנו דיברנו כרגע בהינתן מישהו שמכיר את כל התהליך הסטוכסטי הזה. אוקיי? אנחנו עושים איזושהי הפרדה. הסוכן הוא לא מכיר את הפוליסי שלו, הוא לא מכיר את התהליך הסטוכסטי. הוא הפוליסי שלו, הוא עצמו הפוליסי שלו. אוקיי? יש לי אמבה שהיא נמשכת לפלנקטון, כן? אז היא מממשת את הפוליסי הזה של להימשך לפלנקטון. אין לה איזה ייצוג פנימי
של הפוליסי הזה, כן? היא לא יודעת שהיא עכשיו נמשכת לפלנקטון. היא פשוט כזאת שנמשכת לפלנקטון, כן? לא מובן מאליו שהיא יודעת לחשב את התהליך הסטוכסטי של הפלנקטון ושלה, כן? רק מישהו שמסתכל על המערכת יכול לחשב את זה. בסדר? אז זה הבחנה שאנחנו עושים כאן. של, כן, שהסוכן יכול להשתמש רק ב-O, הוא לא יכול לראות את כל W. העדכון של הזיכרון שלו יכול להיות תלוי רק ב-O ולא ב-W. אוקיי? יפה. אז זה צעד ההעסקה, זה צעד ה-prediction וה-update שהיינו רוצים לעשות אופטימלית. אז עכשיו בואו נניח שזה מה שהסוכן עושה. בואו נניח שהסוכן באמת עושה Bayesian inference, אופטימלי, sufficient inference, וזה מה שהוא עושה. זאת אומרת, אנחנו נגדיר שבסיכוי 1, זאת אומרת לפי Q, Q נותן סיכוי 1 לזה ש-MT יהיה שווה למה? בדיוק לזה. הדבר הזה הוא וקטור, נכון? הדבר הזה הוא וקטור על פני המצבים שנותן להם הסתברות. רוצה לרשום ככה. זה וקטור על פני מצבי העולם שאומר מה ההתפלגות של מצבי העולם בהינתן מצב הזיכרון הקודם והאובזרבציה החדשה. אז בואו נגדיר את MT להיות בדיוק הוקטור הזה. אוקיי, אז מה Q עושה, מה העדכון של הזיכרון? זה לעבור מ-MT-1, הזיכרון במצב הקודם, ואובזרבציה חדשה, לחשב את הדבר הזה, ולהגיד, אוקיי, אז זה וקטור ההתפלגות החדש שלי על פני מצבי העולם. ועכשיו אני מתוך הרובוט, מתוך האג'נט. האג'נט אומר, זה היה מצב הזיכרון הקודם שלי, זאת האובזרבציה החדשה, בואו אני אחשב את זה, וזה יהיה מצב הזיכרון הבא שלי, הוקטור התפלגות החדש על מצבי העולם. שימו לב שהוא צריך לדעת את הפוליסי שלו, צריך לדעת את התפלגות המעברים של העולם שנכנסה פה פנימה, הוא צריך לדעת את התפלגות האובזרבציות. הוא צריך לדעת בעצם את כל המודל של ה-POMDP וגם את הפוליסי, את ה-Action Policy, את ה-Control Policy שלו עצמו, ואז הוא יכול לחשב את החישוב הזה. כן. M זה וקטור. זה משתנה, הוא יכול לקבל ערך במרחב וקטורי. לא אמרתי מה המרחב של מצבי הזיכרון. אז עכשיו אנחנו באמת רואים שהרבה פעמים נוח שמרחב מצבי הזיכרון יהיה מרחב ההתפלגויות על מצבי העולם. אוקיי? בואו נרשום את זה במפורש. M מרחב מצבי הזיכרון הוא מרחב ההתפלגויות על מצבי העולם. לא חייב להיות, אבל זה יהיה לנו נוח לפעמים לדבר ככה. כן, M יכול להיות, M מומש אולי על ידי נוירונים, אולי על ידי מעגלים חשמליים, בכל מיני דרכים, אבל נוח יהיה לנו להתייחס אליו כאילו הוא מייצג התפלגות, כאילו הוא מייצג בליף, התפלגות על מצב העולם. הנקודה הזאת ברורה, זה יחסית חשוב, כן. אבל האם מסתדר טענה שזה הייצוג הכי טוב שיכול, כלומר, הוא לא מוכיח אינפורמציה איזשהו שמרק את האינפורמציה הזאת? אוקיי, אז כן, אנחנו כרגע לא מוכיחים sufficiency של האינפרנס. אינפרנס כזה הוא sufficient, אנחנו לא נוכיח את זה, אנחנו תכף נוכיח משהו דומה אבל קצת אחר. לגבי האם הייצוג הזה הוא ייצוג הכרחי או אופטימלי, לא אמרתי את זה. זאת אומרת, אפשר גם לממש את הדבר הזה לא על ידי לשמור וקטור במפורש, אלא על ידי רשת נוירונים או משהו כזה. כן? ויש כל מיני עבודות שמנסות להגיד שזה סוג של מה שקורה, שרשתות נוירונים מייצגות באיזשהו מובן
לפעמים קוראים לזה פרדיקציה, התפלגות על מצב העולם, או על העתיד של מצב העולם. הציג שהוא לא עבר? לא. אבל זה לא חייב להיות במפורש, כמו שאנחנו חושבים על זה כאלגוריתם אולי. זה אולי מיוצג באיזושהי דרך מורכבת. כן. בדלתא גדול אנחנו מייצגים לפעמים את מרחב ההתפלגויות על הקבוצה הזאת. אוקיי? דלתא מזכיר לנו סימפלקס אולי. בסדר? זה סימפלקס מממד של מספר מצבי העולם פחות אחד. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגדיר תכונה די חשובה של inference policies. וזה inference policy שהוא קונסיסטנטי מבחינה אובייקטיבית. Objectively consistent. עקבי. וזה מתקיים כאשר בכל זמן T המצב הסובייקטיבי של הסוכן שווה, לא סתם לעדכון שאמרנו, שווה ממש לאובג'קטיב בליף. ביטל והכוכב אמר לנו רק איך לעשות עדכון, הוא היה תלוי במצב זיכרון הקודם ובאובזרבציה החדשה, ביטל תלוי במצב הנוכחי של הזיכרון. כווקטורים הם שווים. מה זה אומר בעצם? מה השוויון הזה אומר? זה אומר שהמצב הסובייקטיבי של הסוכן, ההתפלגות שהוא נותן בעיני עצמו לכל מצב עולם, היא באמת ההתפלגות שגם מישהו שמסתכל עליו מבחוץ היה אומר, אוקיי, אם זה מה שאתה יודע, אתה לא יודע, הכל. אולי אתה אפילו לא זוכר כל מה שראית. לא הגדרתי פה שזה דווקא Bayesian inference, זה יותר כללי מזה. אולי אתה אפילו לא זוכר כל מה שראית, אבל אם זה מה שאתה יודע, בסדר, אתה צודק שזה מה שאתה מאמין על העולם. אוקיי? לפעמים לילדים קטנים עושים מבחנים כאלה בשביל לראות את ההתפתחות שלהם. האם הם רואים בן אדם יוצא מהחדר, רואים סרט של בן אדם יוצא מהחדר ואז מישהו עושה איזה שינוי, ואז הבן אדם חוזר, והם שואלים את הילד מה הבן אדם חושב, כשהכדור בקופסה הזאת או בקופסה הזאת? מישהו הזיז לו את זה מקופסה לקופסה. מה בן אדם חושב, שהכדור בקופסה הזאת או בקופסה הזאת? אז הילד צריך להבין שמה שהבן אדם חושב זה לא מה שבאמת נכון, אבל זה בסדר, כי בהינתן מה שהבן אדם ראה, בהינתן המצב הפנימי של הבן אדם, זה אובייקטיבית לגיטימי שזה מה שהוא יחשוב. אוקיי? אז השוויון הזה מעיד על מין theory of minds כזה שיש לנו לרובוט. אוקיי? אנחנו חושבים שהוא באמת, מה שהוא חושב באמת קונסיסטנטי עם מה שהוא אמור לדעת. לא, זה empty. זה empty. כן, זה בי טילדה, לא בי טילדה כוכב. בי טילדה כוכב זה צעד של עדכון מתוך בי טילדה. אוקיי? ועכשיו אנחנו אומרים שלא רק שאנחנו מעדכנים לפי העדכון הזה, זו תכונה יותר כללית, היא לא חייבת, היא לא מתקיימת רק בסוג הזה של עדכון, תכף נגיד היא מתקיימת בסוג הזה של עדכון, אבל זו תכונה יותר כללית על inference policy באשר הוא, שהוא שומר על מצב הזיכרון שיהיה קונסיסטנטי עם מה שמישהו מבחוץ היה אומר. זאת אומרת, הרובוט לא הוזה, כן? זה יהיה מאוד עצוב אם הרובוט יחשוב משהו שאין לו שום סיבה לחשוב. שאלות על זה? יפה, אז בואו נראה בקצרה כי... וואו. בואו נראה בקצרה שהדבר הזה מתקיים עבור... זה נקרא Bayesian inference. והוא sufficient. זה אני לא מוכיח לכם, אבל בואו נראה לפחות שהוא קונסיסטנטי. אז זה נראה ככה.
בואו נתחיל מצד ימין פה. זה שווה ככה, זה שווה לסכום על כל ה... אנחנו רואים פה על WT בהינתן MT. אנחנו עכשיו נסכם על כל הדברים ש-MT לומד מהם על WT. ממה MT לומד על WT? מהמצב זיכרון הקודם ומהאובזרבציה. זה הדרך היחידה שלו ללמוד על העולם. יש שני ערוצים של אינפורמציה לרובוט על העולם. אחד זה הזיכרון שלו מקודם ואחד זה החושים שלו. אז בואו נסכם עליהם. אני מנסה להוכיח שזה נכון עבור, אוקיי, בואו נרשום טענה. שה-Bayesian inference הוא Bayesian inference הוא אופטימלי, הוא קונסיסטנטי, is objectively. בואו נוכיח את זה. אנחנו מתחילים באגף ימין ואנחנו מסכמים על MT מינוס 1 ו-OT. אבל לא על כולם. רק על אלה שהובילו באמת ל-MT כזה. בי טילדה כוכב שווה ל-MT. אוקיי? כי זה נתון. נתון ש-MT הוא משהו. וככה הוא חושב. וזה של הסיכוי ב-WT, MT מינוס 1, OT. כל זה בהינתן MT. נכון, עשיתי הסתברות לא שלמה, אבל אני לא צריך לסכם על כאלה שהם לא אפשריים בהינתן MT. אוקיי? סיכמתי רק על MT מינוס 1 ו-OT שאפשריים בהינתן MT. בואו נפריד את זה. מה שיש לי מתכונת המרקוביות של המודל הגרפי הזה, כמו שאמרתי, כל מה ש-MT יכול לדעת על העולם זה דרך שני הערוצים האלה. זאת אומרת, יש ביניהם אי-תלות. בהינתן הם, WT ו-MT הם בלתי תלויים. אני יכול לרשום את זה ככה, סכום על אותם דברים. של WT בהינתן MT מינוס 1, אני רשום את זה ככה. WT בהינתן MT מינוס 1, OT, MT. אני מפריד את זה לשני חלקים. הסתברות של MT מינוס 1, OT, MT. הפעלתי את זה לשני חלקים. עכשיו, מה שאמרתי קודם, בגלל שאלה מפרידים בין WT ו-MT, אז אני לא צריך להתנות פה על MT, כן? בהינתן שני אלה MT ו-WT בלתי תלויים. ולדבר הזה קראנו איך? BT לכוכב. מינוס 1. נכון? אבל עכשיו, הדבר הזה למה הוא שווה? לכל ה-MT מינוס 1 וה-OT האלה, שווה ל-MT. רק עבורם. מה? לא, להתפלגות, לסוג הזה של התפלגות נתנו שם. להתפלגות של WT בהינתן MT מינוס 1 וה-OT נתנו שם. להתפלגות האמיתית שמחושבת מחוק בייס. נתנו לה שם פשוט ורשמתי אותו. אוקיי? עכשיו הדבר הזה עבור ה-MT מינוס 1 וה-OT האלה הספציפיים שסיכמנו עליהם הוא שווה ל-MT, אז אפשר להוציא אותו החוצה מהסכימה. אוקיי?
או נשאר לי הדבר הזה. עכשיו, אולי לא מיד ברור למה הדבר הזה הוא אחד, אבל מה שאנחנו כן יודעים זה שמה שיש לי פה זה התפלגות, מה שיש לי פה זה התפלגות. אז הדבר הזה חייב להיות אחד, והוכחנו. אוקיי? ההוכחה הזאת יש לה כמה טריקים עדינים שאפשר לקבל מהם כל מיני אינטואיציות. אני ממליץ שתעברו על זה שוב בבית, אבל אם אין שאלות, אז אנחנו נתקדם. רק עוד מילה אחת. עכשיו שהוכחנו את זה וזה באמת נכון, אז יכולתם לעצור ולשאול אותי, רגע, באמת קל לחשב את הצעד הזה הדבר הזה שעכשיו אנחנו יודעים שהוא mt מינוס 1 ל-mt? אז התשובה היא כן. אם יש לי mt מינוס 1, אני אגיד את זה אחרת. האם קל לחשב את q? האם קל לחשב את מה יהיה mt בהינתן mt מינוס 1 ו-ot? הדבר הזה אומר לנו איך לעשות את זה, אבל דרך הפונקציה הזאת שיכולה להיות מסובכת. עכשיו אנחנו יודעים שהיא לא מסובכת. אנחנו יודעים שפה מה שרשום זה בעצם mt מינוס 1. זאת אומרת, זה שווה, זה פרופורציונלי ל-mt מינוס 1 פי פאי סיגמה. אוקיי, אז קל לעשות את העדכון הבייסיאני לזיכרון. שאלות? יפה. פה? כאן באגף שמאל יש לנו התפלגות, זאת אומרת זה מסתכם לאחד על פני ה-WT. כאן לפני הסכום יש לנו התפלגות, כן? כי ככה אנחנו מחשבים, אנחנו מנרמלים כשאנחנו מחשבים את זה. אז אני לא סוכם על כל האפשרויות, אני סוכם רק על האפשרויות שהן קונסיסטנטיות עם MT. אז מי שרואה שזה אחד, סבבה, מי שלא, אז זה חייב להיות אחד, כי זה התפלגויות בשני הצדים. אוקיי? שאלות? כן. ו-OT. אני קורא אינפרנס לחישוב של MT, מ-MT מינוס 1 ו-OT. זאת אומרת, הנה, כאן. כן, ואני רוצה להגיד עליה עוד משהו, שתודה שהזכרת לי, שבאופן כללי אנחנו מסוימים את זה כהתפלגות של MT, וגם את הקונטרול פוליסי אנחנו מסוימים כהתפלגות של האקשן בהינתן הזיכרון. וראינו כבר ב-MDP שלפעמים אין לנו סיבה להסתכל על התפלגות של האקשן, אלא יש אקשן דטרמיניסטי, יש פוליסי דטרמיניסטי. גם פה הפוליסי הזה הוא דטרמיניסטי. אין פה שום התפלגות של MT, אלא פשוט דרך לחשב אותו דטרמיניסטית. אז ה-Bayesian inference הוא דטרמיניסטי, הוא לא צריך את ההתפלגות. M מייצג התפלגות, אבל החישוב שלו הוא לא הסתברותי, הוא דטרמיניסטי. אוקיי? M עצמו הוא וקטור התפלגות, אבל הוא מחושב באופן דטרמיניסטי מהמצב הזיכרון הקודם והאובזרבציה. אוקיי, לפי החישוב הזה. כן, זה לא כאילו פתאום יש מערכת דטרמיניסטית. עוד שאלות? טוב, אז אנחנו נעבור לחלק השני שבו אני חושב שלא נצטרך את הלוח. כי בו אני מספר לכם על כל מיני דברים שעכשיו אולי יש לנו את השפה לדבר עליהם, שהם עקרונות של reinforcement learning. נתחיל מהראשון. אז אולי נמצא איזה מקום לרשום אותם. אז עיקרון אחד שבעצם ראינו, הוא הקשר יחסי הגומלין בין inference ו-control. אני לא מדבר כרגע על איזושהי דואליות ביניהם או סימטריה ביניהם, אנחנו נדבר על זה בהמשך, אבל אנחנו כבר נתחיל לקבל טעימה של זה.
אז אנחנו ראינו שיחסית קל, יש לנו אלגוריתם, קראנו לו value iteration, הוא backward algorithm, שמבצע optimal control ב-MDP. זאת אומרת, כאשר המצב הוא לחלוטין observable, יש לנו אלגוריתם backward שעושה optimal control. וראינו כשדיברנו על HMM, שיש לנו אלגוריתם שהוא היה forward, שכאשר המערכת היא uncontrollable, בלי בכלל actions, אז הוא עושה inference, sufficient inference. אוקיי? אז אנחנו כבר מתחילים לראות את הדואליות בין control ו-inference, optimal control, sufficient inference, HMM, MDP, יש שם הרבה מאוד קשרים. הכללנו את זה גם מ-HMM ל-POMDP שבו הפוליסי נתון, נכון? עשינו את ה-Bayesian inference כאשר הפוליסי נתון לנו. זה קצת כמו HMM יצא, נכון? אם ה-control policy נתון, אז אין לנו יותר בחירה של ה-control policy. זה יוצא קצת אותו דבר. עכשיו השאלה, האם אנחנו יכולים לעשות את שניהם ביחד? וזה כבר הרבה הרבה יותר קשה. כן? יש שם הרבה יותר מקומות שהדברים האלה יכולים להיכשל. יש לנו גם הוכחות תיאורטיות שהדברים האלה הם קשים חישובית. בכל מיני סטינגס, כן. לעשות ב-POMDP, לפתור POMDP זה קשה. זאת אומרת, לעשות פלנינג של ה-inference וה-control ב-POMDP, זאת בעיה שהיא חישובית קשה. וכמה חישובית קשה זה קצת תלוי בכל מיני הגדרות עדינות כאלה. אבל בעיקרון, P-space קשה, או LP קשה, למי שיודע מה זה אומר. אבל מצד שני, אם כל אחד מהחלקים של הבעיה הזאת הוא קל בהינתן השני, אז למשל, דבר אחד שאנחנו יכולים לעשות, זה להתחיל מסתם זוג של policies, inference ו-control, ואז כל פעם לעשות אופטימיזציה של אחד בהינתן השני. זה יחסית קל. כן? ואז אנחנו מתקדמים כל הזמן, משפרים את הvalue שלנו כל הזמן, עד שאנחנו אולי מתכנסים בתקווה. אז קודם כל מובטח לנו שנתכנס בvalue, כי אנחנו באמת בכל צעד כזה רק יכולים לשפר את הvalue, אם אנחנו עושים את זה אופטימלית. והvalue חסום, אז הוא חייב להתכנס. אבל לא מובטח שנמצא policy באמת כזה טוב. וגם לא מובטח שנתכנס לאופטימום הגלובלי, אולי נתקע באיזה אופטימום לוקלי. וזה באמת מה שבדרך כלל קורה, כי כמו שאמרתי, הבעיות האלה קשות חישובית. לא יכול להיות שאלגוריתם כזה פשוט, שהוא אלגוריתם forward-backward, הוא עושה forward inference, backward control, ולא יכול להיות שהוא יתכנס באופן כללי ותמיד לפתרון ממש טוב. למרות זה אלגוריתם די טוב, שמשתמשים בו הרבה בפועל, ואנחנו נדבר עליו. ויש עוד הרבה אלגוריתמים שאפשר לעשות. כדי בכל זאת בפועל, את הבעיה החשובה הזאת לנסות להתמודד איתה ולפתור. זה עיקרון אחד. עיקרון שני שאני רוצה לדבר עליו הוא short term מול long term. וזה מי שהתחיל לעבוד על התרגיל כבר ראה. כשאנחנו מחפשים policy, אנחנו צריכים, למשל control policy, אנחנו צריכים להסתכל לא רק על ה-reward המיידי שאנחנו הולכים לקבל, אלא גם לאיזה state ה-action יביא אותנו, והאם נצליח לקבל משם value טוב, cost to go טוב, או reward to go טוב. כן? אז אנחנו צריכים למצוא איזשהו trade-off בין שני הדברים, איזון בין שני הדברים האלה. למשל, הייתה לנו את הדוגמה בתרגיל של מבוך כזה. אנחנו נמצאים כאן, וכאן יש מעט reward, כאן יש הרבה reward. יכולים לבחור עם... הרבה reward. יכולים לבחור עם לקחת מיד את הריוורד הקטן, ושם לעצור, או לחכות. ולקחת את הריוורד היותר גדול. אז זה דוגמה כזאת למין trade-off כזה. זו הסיבה שנתתי את התרגיל. מה עדיף לנו? זה תלוי
זה תלוי קצת כמה אנחנו מעריכים את, את העתיד שלנו לעומת ההווה, תלוי בדיסקאונט, וככה אנחנו מחליטים לעשות את הטרייד-אוף בין השורט טרם, לקבל עכשיו איזשהו value גבוה, לבין לקבל בעתיד value עוד יותר גבוה, אוקיי? וזה גם משהו שעושים בהתפתחות של ילדים ובהרבה ניסויים בקוגניציה, פסיכולוגיה התנהגותית. שימו לב שדבר דומה, אנחנו כל פעם מדברים על הדואליות, מתחילים לדבר על הדואליות, אנחנו נדבר עליה הרבה יותר בעוד שני שיעורים, בעוד שבועיים. שימו לב שדבר מאוד דומה קורה לגבי האינפרנס. פה דיברתי על, על הקונטרול, דבר מאוד דומה קורה לגבי האינפרנס. אנחנו צריכים להחליט איך לשקלל את האובזרבציה הנוכחית שעכשיו קיבלנו עם אובזרבציות מעבר, עם הזיכרון של אובזרבציות מעבר. מה המשקל שאנחנו צריכים להעניק לעדות שלהם. זאת אומרת, יכול להיות שהאובזרבציה הנוכחית מספרת לי משהו מפתיע לעומת מה שחשבתי שידעתי. עד כמה אני צריך להיות מושפע מההפתעה הזאת? עד כמה אני צריך להאמין לה לעומת הניסיון הקודם שלי? אוקיי? זה בדיוק מה שנוסחת בייס עושה אופטימלית, כמו שנוסחת בלמן פתרה לנו את, את הטרייד-אוף של הקונטרול בצורה אופטימלית. אוקיי? אז יש איזה סוג של, בואו נגיד שאני נמצא בעולם עם מצב יחסית יציב, שהוא יחסית לא משתנה, אז אובזרבציה שהייתה מזמן, אין סיבה שלא יהיה לה אותו משקל כמו אובזרבציה שהייתה לא מזמן, כן? כי היא מדברת על אותו מצב שלא השתנה. לעומת זאת, אם העולם, המצב שלו משתנה מהר, אולי אובזרבציות ישנות, יש להם מעט מאוד, מה להגיד לי, מעט מאוד אינפורמציה על המצב הנוכחי. ואני צריך לשקלל אותם פחות במשקל לעומת הפרדיקציות של האובזרבציות היותר עדכניות. אז יש סוג של דיסקאונטינג של, של אובזרבציות לאורך הזמן. אובזרבציות יותר ישנות, צריך להעניק פחות משקל לפרדיקציות שלהם, כמו של reward יותר רחוק בעתיד, צריך להעניק פחות משקל לפעולות שמביאות, שקורות יותר בעתיד ומביאות value. אז הדואליות אנחנו שוב רואים אותה. אז אמרתי, value iteration עושה את הטרייד-אוף האופטימלי בקונטרול, כמו שבייז אין אינפרנס באינפרנס. עוד עיקרון. שאלות עד כאן? אנחנו בזמן? אוקיי, מעולה. עוד עיקרון שנדבר עליו. ונדבר עליו פה רק בקצרה, ואני מקווה שיהיה לנו זמן לדבר עליו הרבה יותר, אולי בעוד שלושה שיעורים או משהו כזה. זה ה-value מול ה-cost של information. ובואו ניתן דוגמה. זו דוגמה קלאסית ב-reinforcement learning, נקראת Tiger. אני עומד מול שתי דלתות, באחת מהן יש אוצר, מאחורי אחת מהן יש אוצר, מאחורי אחת מהן יש נמר. ואני לא יודע, which is which, יש לי, הבליף שלי, מאיזשהם סיבות, אולי כרגע הגעתי לשם וזה ה-prior, זה ההתפלגות שלי על ה-which is which, היא חצי חצי. אוקיי? זאת אומרת, אין לי שום סיבה להעדיף דלת אחת שיש בה את האוצר על פני השנייה. מה אני יכול לעשות? אני יכול לפתוח אחת מהן. איזו עדיף לי לפתוח? אין שום עדיפות. אני יכול להגריל, אני יכול אפילו לא להגריל, זה לא משנה אם הבליף שלי הוא קונסיסטנטי, כמו שרשום פה, אז ההתפלגות היא באמת חצי-חצי. עד כמה שאני יודע, ואין לי שום סיבה להעדיף דלת אחת על השנייה. ואז הריוורד שלי הוא חצי אוצר, חצי נמר, שזה לא משהו. בטח הרבה יותר גרוע מאוצר מלא בלי נמר. נכון? אבל יש עוד משהו אולי שאני יכול לעשות, וזה לעמוד ולהקשיב רגע. ונמרים הם לפעמים עושים כזה רעש כשהם רעבים, ואוצרות לא. בדרך כלל, לא תמיד.
אז אני יכול לעצור שנייה ולהקשיב, ואם אני שומע רעש, אז הסיכוי שזה נמר עולה, הסיכוי שזה אוצר יורד. יש פה מין חוק שימור כזה שאומר שאם אני לא שומע רעש, חייב להיות שההסתברות לאוצר עולה וההסתברות לנמר יורדת, אוקיי? כי התוחלת, יש חוק שימור של התוחלת של, של הסיכוי. אז אם באובזרבציה אחת זה הולך לכיוון אחד, באובזרבציה שנייה זה חייב ללכת לכיוון השני. ואני אעמוד שנייה אקשיב, ואז נגיד יהיה לי התפלגות של 70%-30% בין הדלתות. ועכשיו אני אבחר את הדלת שכמובן אני יותר מאמין שיש בה אוצר, אני אקבל 0.7 אוצר ו-0.3 נמר, מצבי הרבה יותר טוב, נכון? וההפרש בין הדברים האלה הוא בדיוק הערך של האינפורמציה שקיבלתי מלעמוד ולהקשיב. אוקיי, זו פעולה שנתנה לי ערך, היא לא נתנה לי ריוורד מיידי, היא לא שינתה באופן אינטרינזי את המצב של העולם. הנמר עדיין באותו מקום, לא הצלחתי להעלים אותו על ידי שעמדתי והקשבתי, או להחליף אותו. לא שיניתי באופן אינטרינזי את המצב של העולם, אבל שיניתי את המצב, הזיכרון הפנימי שלי, את המצב בליף שלי, וזה נתן לי ערך. אוקיי? הפכתי אותו ליותר certain, פחות uncertain. וזה נתן לי ערך, וזה הvalue של האינפורמציה. אז צריך להניח בדיוק את מה שדיברנו, שאני עושה עדכון שהוא קונסיסטנטי. זאת אומרת, לשבת ולהקשיב לנמר, לשמוע אותו ולהחליט שזה בכל זאת אוצר, זה לא קונסיסטנטי. כן? וזה יכול להוביל למיני אסון. או... אוקיי, אז tough luck. אז tough luck, כן? אני לא קיבלתי... עדיין יש לי gain, כי בתוחלת מצבי יותר טוב. מה? לא, בתוחלת מצבי יותר טוב. כן? בתוחלת, בהינתן מה שאני יודע, מצבי יותר טוב. שיפרתי את מצבי על ידי זה שלמדתי יותר על העולם. אוקיי? אני יכול לקבל החלטה יותר מושכלת. זה נראה לי אינטואיטיבית צריך להיות ברור, אבל גם מתמטית זה קל להראות את זה, אוקיי? וזה הסיבה, זה בעצם הערך של, של לעשות פעולות שנותנות אובזרבציות יותר טובות. אז עכשיו, אם היה לנו פה טרייד-אוף בין השורט-טרם ללונג-טרם, עכשיו יש לנו טרייד-אוף תלת-כיווני בין שלושה דברים. אני צריך גם לבחור פעולות שנותנות לי immediate reward גבוה, גם פעולות שלוקחות אותי למצב שהוא טוב לעתיד, וגם פעולות שנותנות לי אינפורמציה שמשפרת את ה-belief state שלי והופכת גם אותו ליותר טוב. יש פה trade-off תלת כיווני. כן. אז האמת היא שבמודל שלנו, באמת, כדי לקבל אובזרבציה, אתה לא מקבל אותה מה-action. אתה מקבל את האובזרבציה מהמצב. אז כן, אז זה שעמדתי והקשבתי, זה הפכתי את העולם למצב שבו אני ליד הדלת, ולכן מקבל אובזרבציה יותר טובה. אבל זה באופן טרנזיינטי, לכן אני עושה את ההפרדה. זה לא שיניתי משהו מהותי בעולם, רק שיניתי כרגע את המרחק שלי מהדלת. זה אין פה שינוי אמיתי. אוקיי? אז לכן עשיתי את ההפרדה. עוד שאלות? מעולה. נמשיך לעיקרון הבא. אני רק אדגיש שבאמת לא מצינו את הנושא הזה של אינפורמציה by long shot. זאת אומרת, יש הרבה מאוד מה להגיד על זה. רציתי להגיד גם משהו קטן על cost of information. פשוט יש opportunity cost, מה שנקרא. אם אני לוקח פעולה שמביאה לי אינפורמציה במקום פעולה אחרת, בעצם אמרתי את זה. אבל המושג opportunity cost שיזרק פה להבין. אוקיי, דבר הבא, מושג יחסית חשוב, בסיסי בתחום, נקרא curse of dimensionality. אוקיי,
בואו נראה מה זה אומר. כשדיברנו על, על, על MDP, אז היה לנו יחסית, וגם, ב-HMM, היה לנו חישובית יחסית קל, נכון? זאת אומרת, התחלתם לראות בתרגיל, עם מספר המצבים לא באופן מופרז גדול, במיליונים או, או משהו כזה, עם כמה אלפים, יחסית חישובית מצבנו טוב. ב-POMDP זה לא המצב. כי ב-POMDP הפוליסיז שלנו הם תלויים במצב הזיכרון. אפילו אם מצב העולם יש לו הוא קבוצה סופית של כמה אלפים, המרחב הזה הוא רציף. זה מרחב כל ההתפלגויות על פני מצב העולם, זה מרחב רציף מממד גבוה יחסית, מממד אלף נגיד, זה מספר מצבי העולם, אלף באחד. אז אפילו לפני שאנחנו שואלים איך למצוא פוליסי אופטימלי, איך לייצג פוליסי אופטימלי, כן? זה פונקציה של, של דבר רציף, אני לא יכול לייצג את זה בטבלה. וזה שאלה עם חשיבות פרקטית גדולה מאוד, כי אנחנו רוצים אחר כך לבנות את זה. כן? אנחנו, בשיעור הבא נעשה משהו עם מרחב רציף, בשיעור הבא והבא אחריו נעשה משהו עם מרחב רציף שבו דווקא כן קל לייצג את זה, אבל באופן כללי, זה יהיה מקרה מאוד פרטי, באופן כללי זה לא קל. אז דבר אחד שאפשר לעשות, זה דיסקרטיזציה למרחב של הבליפס על מצב העולם. מה זה דיסקרטיזציה? זה לבחור קבוצה סופית של נקודות, שכל בליף במרחב הרציף יש לו מרחק קטן לכל היותר לאחת הנקודות בקבוצה הסופית שלנו. אוקיי? להשתמש רק בהן. למשל, אני יכול לבחור איזשהו מספר גדול, M, ולהסתכל רק על בליפס, רק על התפלגויות על פני מצב העולם, שהן מהצורה XW חלקי M. זאת אומרת שהן ערכים של הסתברות רציונליים עם מכנה M, ויש מספר סופי של כאלה. כן. הדבר הזה הוא וקטור. וקטור של ערכים ממשיים, של התפלגות. אוקיי? כשאני מייצג אותו במחשב, למשל, אני לא יכול לייצג לדיוק אינסופי. אבל אני יכול לייצג לדיוק מאוד גבוה. אם אני אשאל מה כל הוקטורים שאפשר לייצג במחשב באורך 3, אז מספר עצום, נכון? אפילו אם יש לי רק 3 מצבים בעולם. אפילו רק על הייצוג. בהמשך אנחנו נדבר על, על איך אופטימיזציה, איך מוצאים משהו טוב כזה, אבל אפילו רק לייצג את הפתרון קשה. אז לכן אני כבר יכול להציג את, את הדילמה הזאת, לפני שדיברנו על אופטימיזציה. אולי M זה לא בחירה טובה, בואו נקרא לזה K, יש לנו יותר מדי M. סליחה, כן? לא, אז אני אומר, זאת ההסתברות ל-W, למצב עולם מסוים. הדבר החשוב הוא כאן, ה-K. אני מייצג רק הסתברויות שהן רציונליות עם מכנה K. אוקיי? ואז יש לי מספר סופי של כאלה, ואני יכול כל בליף שהוא לא כזה, לשלוח לקרוב ביותר, לעגל בעצם. אם K הוא מיליון, אז אני פשוט מעגל כל הסתברות למיליונית הקרובה אליה. זאת אומרת רק 6 ספרות אחרי הנקודה. זה מאפשר לי באמת לייצג ייצוג סופי. הבעיה היא שקודם כל K צריך לגדול קצת, ככל שיש יותר מצבים לעולם. אבל זה לינארי, זה לא בעיה. הבעיה האמיתית היא שאם אני שואל כמה, עכשיו יש לי הרבה ממדים, כן? בואו נצייר את זה בשני ממדים, אז אני צריך נקודות צפופות בשני הממדים. אם היה לי עוד ממד, אני צריך נקודות צפופות גם בממד הזה. צריך להיות צפוף בכל הממדים, וזה מגדיל לי אקספוננציאלית את כמות הגריד פוינטס האלה שאני צריך בשביל לייצג את הבליפס. אוקיי?
אקספוננציאלית במה? אקספוננציאלית במספר מצבי העולם. זאת אומרת, זה, נרשום את זה ספציפית, אני לא אוכיח כרגע, אבל מספר הנקודות שאני אצטרך הוא משהו כמו אקספוננט של מספר מצבי העולם, כפול 1 חלקי אפסילון, בשביל שלכל נקודה יהיה גריד פוינט במרחק אפסילון ממנה. 1 חלקי אפסילון, האנטרופיה של אפסילון, למי שמכיר, ועוד משהו שדועך כש-W מאוד גדול. אז אנחנו רואים שזה אקספוננציאלי בגודל של מספר המצבים, של קבוצת המצבים, של העולם. וזה נקרא curse of dimensionality. ככל שהמימד יותר גדול, מצבנו נהיה פחות טוב. מצבנו מתקצר. דרך אחרת להסתכל על זה, the curse of history, זה להגיד שלא לכל הבליף שאנחנו יכולים להגיע בכלל, יש בליף שאנחנו לא יכולים להגיע אליהם במהלך תקין של התהליך הסטוכסטי הזה. כי אולי אין לנו מספיק אינפורמציה, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות איזשהו מצב. לדעת בוודאות מצב של העולם זה להיות בפינה של המרחב הזה. אולי אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות משהו, ולכן אנחנו לא נהיה בפינה של המרחב. אז יש אזורים שלמים של המרחב שאנחנו יכולים להיות. אולי יש פה איזה אזור כזה שבו אנחנו יכולים להיות. בנוסף לזה, אם אנחנו מסתכלים על היסטוריה סופית, אז בגלל ש... ועל Bayesian inference ספציפי, או כל inference שהוא דטרמיניסטי, אז בגלל שהמצב העולם הוא פונקציה, כן, פונקציה שאני מחשב בצורה איטרטיבית, אבל פונקציה של האובזרבציות, אז אם אני מסתכל על היסטוריה סופית, יש לי קבוצה סופית של אובזרבציות, אז אם אני מסתכל על כל סדרות האובזרבציות, באורך T יש לי O בחזקת T כאלה, יש לי לכל יותר כמות כזאת של beliefs שאני יכול להגיע אליהם אם אני רק מסתכל על T אובזרבציות אחורה. אז אני לא מעניין אותי כל המרחב הרציף הזה של beliefs, מעניין אותי בעצם רק ה-beliefs שאני אשכרה יכול להגיע אליהם, ורק עבורם אני צריך באמת לתכנן. הבעיה שהדבר הזה גדל אקספוננציאלית עם האורך של ההיסטוריה שמסתכלים עליה, ויש אפליקציות שבהן אנחנו רוצים אולי היסטוריה מאוד מאוד ארוכה. לפעמים הדברים שאנחנו צריכים להחליט לגביהם, לקחת אקשן לגביהם, הם מאוד delayed לעומת האובזרבציות שקיבלנו. קיבלנו אובזרבציה מאוד בעבר, אבל היא משפיעה על ההחלטה שלנו מאוד בעתיד. זה יצטרך להיות מאוד גדול, ואנחנו נהיה בבעיה. זמננו קצת תם. כן, אז אני רק אזכיר עוד שני עקרונות שלא הספקתי לדבר עליהם. ואנחנו נדבר עליהם בקצרה בתחילת השיעור הקודם. הבא, אני רק אזכיר אותם. אחד זה planning מול learning. learning. כל מה שאמרנו עד עכשיו זה planning, כי תמיד אנחנו שאנחנו יודעים את המודל של העולם. learning זה כשאנחנו לא מניחים את זה, ואני אגיד על זה כמה מילים בתחילת השיעור הבא. והעיקרון האחרון שאני אדבר עליו ממש בקצרה, בתחילת השיעור הבא, זה נקרא exploration מול exploitation. זה גם עיקרון מאוד חשוב ב-reinforcement learning. בעצם הוא מאוד דומה לעיקרון 3, value of information, אבל בסטינג של learning, במקום בפלנינג, אני אגיד לזה כמה מילים בשיעור הבא. תודה. שם אני מגלה שבעצם
קראת לזה מצבים 1, 2, 3, 4. בעצם הם מייצגים בניסים את הכל. באמת ההתפלגות של העולם, באמת, בהינתן זה. כן? וזה מה שאני רוצה לשאול, באמת את ההתפלגות של העולם. אם אני יכול לעשות את זה או לא, אז זה היינו צריכים להראות שאני באמת יכול לעשות את זה. כי זה היה שווה לזה, ולכן יכולנו לעשות את זה בקלות. זה לא אוטומטי שאנחנו יכולים לעשות את זה בקלות, זה מה שהיינו צריכים לעשות. לשמור את ההתפלגות האמיתית. עכשיו, אנחנו לא חייבים לקרוא לזה וקטור התפלגות, אנחנו נקרא לזה 1, 2, 3. אבל עד כדי שינוי שמות, אם אנחנו קונסיסטנטיים, אם אנחנו אמיתיים עם עצמנו, אז זה חייב להיות דמי. בשביל להיות אופטימלי, אתה צריך להחליף את ה-M טיפ 1-1 הזה בבליף הקודם. בשביל להיות מסוגל לחשב את זה. לא, בכלל, בשביל להיות מסוגל לייצג את זה. זה מה שיוצא פה, נכון? שאם אתה רוצה שהדבר הזה יהיה אופטימלי, אתה חייב, עכשיו שאני בוחר איך אני, מה הוא M, אני חייב לבחור אותו להיות איזושהי דרך לייצג את B. זה המסקנה שכתובה כאן. פה? כן. לא, זה בשביל לעשות צעד אחד שהוא אופטימלי. נכון. אוקיי. אוקיי. MT יכול להיות כל דבר עושה. ואז כבר היית מעבד אופטימליות שלך. אז הייתי עושה רק צעד אחרון שהוא אופטימלי, אפילו אם הקודמים לא. השאלה שלי פשוט לא נוגעת לבחירה של Q אלא לבחירה של M. ויוצא פה בדרך מופלאה ש-M חייב להיות התפלגות על המצבים. בשביל לקיים את התכונה הזאת שבה אתה רוצה לשמור. עד כדי שם, כן. כן, זה אני משקיע. השוויון הזה שהגדרתי פה הוא לא חייב ממש שוויון. יכול להיות שמות אחרים למצבים, אבל רק שאני מייצג את הדבר הזה. כן, אתה צריך לדעת לייצג את זה. כן. אוקיי. כי זה לא הנחה, זה פשוט משהו שיוצא. אוקיי. כן, טוב, אני אחשוב לזה. כן, מה שיוצא. סטייט שאתה באמת רוצה להחליט זה בליסט. טוב, תודה. היי, רק כמו שאמרת בהפסקה,
ואז זאת אופרת, אנחנו כן יכולים לבחור את טאג שהוא SF. אוקיי. אבל אם באלגוריתם הזה אנחנו לא מקבלים... אז מה יוצא בסוגריים עבור הבחירה הזאת? יוצא הכוס של לעבור ל... אבל... זה המקום היחיד שבו צריך להתאפס עליו. נכון, לא צריך להתאפס. כן, צריך להתאפס. כן, אתה צודק, אני פספסתי את הנקודה הזאת, יכול להיות שהחינוניים הם לא הכי נוחים. אז כן, תשפצרו את האלגוריתם, שם תכניס את SF, ב-C, רק ב-C הוא נכנס. כי V של SF הוא S. כן, אז נקראת האלגוריתם להשאיר את אותם האלגוריתם שנתת על ה... מתודה ולקבוע איזשהו מקום בתוך הסטייטים ששם ה-SF נמצא? כן. או שתעשו שפצור אחר, כי עדיף שבמטריצה הוא לא יהיה מיוצא. במטריצה זה בדרך כלל... כי כרגע איך שאנחנו הצלחנו, הכנסנו אותו למטריצה, פשוט, בוא נה, למטריצה של הסטייטים, רק הגדמנו איזשהו סימול, אמרנו לו ברגע שאתה מגיע אליו בחישוב, תתעלם ממנו רק בכל הקטעים שצריך, ורק בקוסט תתייחס אליו. בסדר. אולי אפרסם המראה על זה כאן. מה השמות שלכם? ניר ונתיב. ונתיב. מה הרקע? מדעי המחשב. הבחנה יפה.